תמשיכי לישון. يا فتاح يا رزاق يا علي שקט. أشهد المسح كذا مسح المسح مات وإليه النشور ברוך אתה אדוני שהחייתני לאחר שהמתני. אי אפשר עם זה יותר. הוא ישן כל הלילה. לא. אני אלך לדבר איתו. שלום. אני לא יכול עם זה. I can't do it. שכני, איציק, Neighbor. מה קרה? אני לא יכול עם זה. ומה? עם המוזיקה שלכם. זה לא מוזיקה, אז מה זה? זה מואזין. מה זה? אז למה 6 פעמים ביום, 5 פעמים ביום? Why? 5 פעמים ביום, כי אם לא מואזין, לא שומעים, לא מגיעים לתפילה, ולא Can't מתפללים. pray without it. אבל למה גם בלילה? אני רוצה לישון. Why tonight? I want to זה sleep. בעיה שלך. It's your לא, problem. זה לא בעיה שלי, אני גר פה. אתה יכול ללכת לגור במקום רחוק מהמסגד. Go live in a place far לא, אבל away. זה הבית שלי. כן, בסדר, זה גם הבית שלי, וזה גם המסגד שלי, וזה גם המואזין שלי. That's my house. My אני אומר לך לא ללכת לכותל. לא, אבל אנחנו שכנים, ואנחנו שכנים טובים. רק המוזיקה הזאת מציעה אותי... יפה. כל זה. אנחנו בלי זה אי אפשר. זה מצווה. אז אולי... So maybe התחשבו בנו. respect us. How? צריך לחשוב איך. We need to think בוא now. נחשוב יחד. Let's think together. אבל אני לא מוותר על מואזין. But I'm not giving up on what it is. זאת אומרת, אתה אמרת שזה המואזין, So you said that it's the muazzin, שזה קשור לדת, and it's Yeah. belong to the religion, שאסור לוותר, and you cannot give up, גם בלילה. even at night. ואני אומר שאני לא יכול לישון. And I'm saying that I cannot sleep. אז אמרתי לך זה בעיה שלך. I told you it's your problem. אבל זה לא רק בעיה No, שלי, it's זה not only my problem. בעיה של שנינו. It's our problem. טוב, בוא נחשוב על דרך איך אנחנו יכולים לעשות משהו שיהיה טוב בשבילך, טוב בשבילי. Let's think about a way good for both of us. אתה אמרת שהמואזין בעצם מזכיר לאנשים שהם צריכים ללכת You said that muazzin is calling to the people and reminding them to go to שומעים pray. באים למסגד. אז למה אי אפשר להעיר אותם בטלפון הנייד? So why they cannot be away from their cellular? אולי כי אז בזמנו של הנביא מוחמד לא היה טכנולוגיה כזו. Because during Muhammad's time there was no technology like this. מה אתה מציע? What do you propose? את האמת, זה מזכיר לי סיפור אמיתי. Honestly, it's reminding me of a real story. הייתי בטורקיה, הייתי באיזה I שוק, was in Turkey in a market, ובטורקיה מוכרים קפה, תה, כל הזמן and לאנשים. in Turkey they're selling tea. אז במקום שהוא ילך ויצעק תה, So תה, instead of תה, the merchant calling tea, שמו אינטרקום בחנות. they put an intercom in the different shops, לוחצים על כפתור, and they punch, והוא יודע שהוא רוצה קפה. they punch button, and אז ההצעה שלך זה אינטרקום? they're calling So him to yours- sell them tea. נשים במסגד אינטרקום, So we put in the לכל Mizgad הבתים של intercom המוסלמים, to all the people in the village, ויצפצפו לה. and they will ring the bell, and אז הוא יצלצל אצלם בבית? He will ring in their house? ואני לא אשמע ואני אוכל לשמוע. I want you, and I will keep sleeping. אבל אתה צריך לשלם את המחיר של השינה שלך. But you need to pay the price of your sleep. אני מוכן לשלם הרבה כסף בשביל לישון טוב. I pay a lot of money. ואז זה צריך הרבה תשתית, הרבה כסף, אנחנו נשלם חצי, ואז אתה, יהיה טוב לך לישון, אני טוב לי ללכת למסגד. Okay, we need a lot of money, but we'll pay half אבל and יש לי גם half. עוד פתרון, גם אמיתי. But I have another solution. This is also a real solution. איפה שגרתי קודם,
where I used to live before, בעוטף עזה. around the Gaza Strip. שם יש הרבה מסגדים. Oh, there's a לא, lot of המסגדים שם לא הפריע לי. הפריע לי הצבע האדום. איך ידעתי שהצבע זה האדום? גם What מואזין. was disturbing is the Atom. היה לנו בבית מכשיר אלחוטי. ברגע שהייתה אזעקה הוא צלצל. זאת אומרת, אפשר לסדר אותו, שהוא יצלצל We had a בשש device at בבוקר. home that whenever there was a siren, איציק היה גם וגם. יש גם וגם. צבע האדום הוא היה... המפרים בבית זה לא רק המפרים. כן, לא גם משווה וגם. כסף. It's a really expensive device. בקיצור, אנחנו מסכמים את העלות, אנחנו חצי חצי. Anyway, we say it's half and half. We pay I for half agree. and half. אני גם מוכן. אבל זה טוב לשכונות הקטנות, מה עם ערים It's good גדולות? for the small neighborhoods. What about the big cities? אחרים יחשבו. Others will think about it. העיקר שאנחנו נהיה שם. אוקיי.